המטען הזה נתפס במהלך מלחמת לבנון השנייה. כיום יודעים להגיד שיש מטען מסוג דומה מאוד מאוד בעיראק. דרך זה אנחנו גם יכולים להגיד שיש פה שיתוף מידע בעצם. המטען הזה שהובא מלבנון חשף את העובדה שחיזבאללה מתאמן באיראן. שיתוף פעולה בין צבא ארצות הברית לאנשי המכון הלאומי לפירוק אמצעי לחימה של חיל ההנדסה. מגלה שפעילי טרור מתאמנים במחנות צבאיים ליד טהרן, לומדים להרכיב מטענים, ומשם יוצאים ללבנון, עיראק ואפגניסטן. זאת רקטה 107 מילימטר שנתפסה בפרנקופ בסוף שנה שעברה. רקטות מהסוג הזה עוד לא נתקלנו. החומר שממנה עשויה והחומר הנפץ שבעצם היא מכילה הוא סוג חדש שגם עוד מהמבט הראשוני מזהים. זו התצה ראשונה ליחידה קטנה, תפקידה לבצע מחקר טכני של כל אמצעי הלחימה של האויב, שישראל מצליחה באמצעות גופי הביון שלה לשים עליו את ידה. טילים, רקטות ומטענים, כמו זה כאן טיל נגד טנקים מסוג קורנט מהמתקדמים בעולם, תוצרת רוסיה שנתפס בלבנון. פירוק שלו מלמד מהו טווח המעוף, עוצמת הנזק שהוא יכול לגרום, ויכולת החדירה של מיגון הטנקים. אנחנו עושים את החקר עצמו על מנת לייצר את הידע עבורנו, אנחנו פה פנימה כדי שנדע איך להתמודד מול התחמושות השונות. דבר שני, עבור גופים שונים שידעו לפתח אמצעי נגד. צבאות זרים עמדו כאן בתור ללמוד על הקורנט. ישראל הייתה המדינה המערבית הראשונה שהשיגה טיל כזה בשלמותו. מעקב אחר חיזבאללה וחמאס מלמד עד כמה השתפרו בייצור מטענים. אנחנו עכשיו נראה את החוט ממשיך, והנה נחשף לנו הבית ספר. ורקטות עם יכולות שיש כבר לצבא של מדינה. אני מתוך חקר של מטען יודע להגיד סוג של חומר נפץ, ועוד כלל מרכיבים שיודע לחבר אותנו גם לתשתיות ולכל מיני גורמים נוספים. גם מתנות שמקבלים ראש הממשלה ושר הביטחון לפני שיוצבו על המדפים בלשכות ייבדקו כאן שהם לא ממולכדים, שאין בהם מכשירי האזנה. קבוצה קטנה של אנשי מקצוע, מוקד ידע לאומי, עם הרבה ניסיון, שקט וקור רוח שבידיים חשופות לומדים את האויב.